שלום לכם. אז בקיצור היום אני רוצה להראות סוג של גליץ' בטלפון גלקסי S3, חוץ שזה טלפון מפגר. אז בואו אני אתחיל ואראה לכם. הוספתי בכוונה שתוכלו לראות את טביעת האצבע מתי שמגיעה, אתם תראו נקודה. אז בקיצור עכשיו אתם לא רואים בגלל שאני לא נוגע בנסח. אז בקיצור תראו, כאן יש שורה ריקה. אז מה קורה? גליץ'. ובואו נראה לכם שזה באמת גליץ', לא עשיתי כלום, שום דבר. אז בקיצור תראו, אני מחליק, אתם רואים את נקודת האצבע, ואתם רואים עכשיו שאני מגיע וזה, עכשיו אני אשחרר, אתם לא תראו טביעת אצבע, כמו עכשיו. אז בקיצור, תראו, שוב, שתאמינו שזה אמיתי, שאני לא עושה שום טריקים, בעיקר לי אין כאן שום טריק. רואים? עכשיו אני מחליק את זה לשמאל. רואים? עוד גליץ' בגלקסי. אם אתם רוצים עוד גליץ' בגלקסי, לא משנה איזה, 1, 2, 3 ו4 והלאה, או באייפונים, תעלו את זה, תשימו את הקישור למטה של הסרטון, ואולי תזכו במנהל לערוץ שלי. ביי.